היא אמרה לי משפט שפשוט לא יוצא לי מהראש. היא אמרה לי, אני לא מצליחה להסביר לביטוח לאומי למה אני מתקשה להמשיך ולחיות. מדובר בבחורה שסובלת מפוסט-טראומה מורכבת על רקע שנים של פגיעות, פחד מתמשך ודריכות בלתי נגמרת. וכשהיא הגיעה לוועדה של ביטוח לאומי, שאלו אותה שאלות פשוטות יחסית, כמו מתי את קמה בבוקר, האם את יוצאת מהבית או האם יש לך חברים. אבל פוסט-טראומה מורכבת לא מאפשרת לענות על שאלות כאלה. הגוף ננעל, המילים מתבלבלות והתשובות נעלמות. וככה למעשה התיק שלה נדחה, בלי שאף אחד יסביר לה מה קורה. ורק אז היא פנתה אלינו. אני עורכת ליאת איצקוביץ' ואני מייצגת מתמודדי נפש בביטוח לאומי. אנחנו ישבנו איתה, פירקנו את התיק, בנינו שפה אחרת, מדויקת ואמיתית. בוועדה הבאה היא כבר לא הייתה לבד. וכשהיא לא יכלה לדבר, אנחנו דיברנו בשמה. התוצאה הייתה הכרה וקבלה של קצבה מלאה בסכום של 4,700 שקלים.